אני הייתי בסבא, באתיופיה. המשפחה שלי בערך 13. מתי הייתי בסבא, הרבה יהודים אני שלחתי לפה. היה לי תפקיד שם. הרבה יהודים ניצלתי. בסוף יש קצין, הוא תפס אותי. הרי זה נכנסתי לכלא. כבר החליטו להרוג אותי. יש קצין, חבר שלו, התקשר, אמר לו, חבר שלך, המשפחה שלך, יהודי, אומרים בית ישראל, הם רוצים להרוג אותו, תבוא מהר, תציל אותו. אמרו לי, אבא שלך נפטר, כתבו לי מכתב, מה אומר לי, זה הרמטכ"ל, הוא נתן לי לעשרה ימים ללכת לאיפה שנולדתי, לבקר קבר של אבא שלי. וגם כמה דודים שמה, ועשרה ימים אני צריך לחזור למלחמה שמה, איפה שהייתי. יש כמה אנשים שמה עזרו לי בדרך קניה, ברגל. שמה ברקתי עם אנשים, 27 אנשים היו לי. נולדתי באתיופיה. אבא שלי, אמא שלי, דיברו כל הזמן לישראל. נהיה בירושלים. אחרי זה נפטרו, אני רציתי לעלות לישראל. נסענו לדדנה סודן, תפסו אותנו, סודנים, נכנסו אותנו לבית סוהר. בדרך לסודן, הייתי בהיריון, הגעתי לסודן, הייתי אצל רופא, אני רוצה ללדת, לא יודעת מה יש לו. כומר ביץ, ילדה שלי נלדה, אני רואה אותה, ככה, ראש למטה, ככה הגזיק אותה. טוב, ילדתי בבית סוהר. יש לי ילדה. תקווה שלי, ילדה שלי. אחרי זה, בעל שלי, בלידה, ברחנו להם. ברחנו להם לאתיופיה. היה לנו מוסמכים, יחינו שמה, ועלינו לארץ. הגעתי לארץ ישראל, נשקתי את הרצפה. בכיתי, בכיתי. סוף סוף הרגשתי, יש לנו הכל, ככה שמחתי. אנחנו לא יודעים את הגיל שלנו, אבל בערך 18 משהו כזה. רצינו לעלות, לברוח מאתיופיה לסודן. מסודן רצינו לעלות לישראל. אחרי שלושה ימים, אנחנו כבר קרוב לגבול סודן, עצרו אותנו, שאלו אותנו לאן אנחנו הולכים. אין לנו ברירה. אז אנחנו אמרנו, כן, אנחנו רצינו לעלות לישראל. שלחו אותנו לכלא, לבית הכלא הגדול בגונדר. שאלו אותנו מי אומר להם לברוח מאתיופיה לסודן. אמרנו לא, אף אחד לא, רק אנחנו יודעים בדיוק מה אבותינו אומרים. הרי יש לנו אבא ואמא, החלום שלהם להגיע לארץ ישראל. יש לי שלושה ילדים, השלושה הגדולה שירתה בצבא. משטרה צבאית, אז אחרי שהשתחררה היא הלכה למדה באריאל, במכללת אריאל, קרימינולוגיה. מדינת ישראל היא חזקה, יש לה כוח. תוך 70 שנה איפה ישראל הגיעה? וגם בשנה הבאה ישראל תהיה יותר מתקדמת.
ወረቀት ለኪቡን ሱዳን የማኮላ ሀብሬ ለሻማ ይጋኑ ባረየል ያخرሽ በሻር በኸደሽም ואחר כך חיפשתי את המקום של החבר'ה עובדים, זה המוסדים. אז הלכתי עם חבר שלי, מצאתי אותם, אז אמרו לי, אנשים כאלו, אנחנו מחפשים בו, תעבוד איתנו. אחרי שנה, 300 אנשים שלחנו בלילה פה לישראל, ובבוקר באו נראה מישהו אמר, אז שלח אותם, תפסו אותנו שוטרים. אז המזל, אלוהים עזר לי. והגעתי לפה, הגעתי לארץ, הייתי ב-23. בטח התרגשתי, מה, בחלומות, איך אני לא חשבתי, אני יוצא משם בכלל. אבל יש לי אישה טובה, והיא הייתה מטפלת, והיא הייתה עד עכשיו, כאילו, בזכותה אני חייתי בכלל. יש לי 4 ילדים, שניים סיימו צבא, אחד בקרבי בצבא עכשיו, יש לו שנה, והגדול לא מת, והשני עובד. כל הכבוד למדינה ככה להגיע למצב כזה, באמת.